וכל מפלגות האווירה והבלורית נדחק אותם הצידה. הגברת ריקי כהן מחדרה מבינה עכשיו שהיא רואה את התוצאות הכלכליות, שהיא רואה איך הידרדרנו מבחינה כלכלית מהמקום הראשון כמעט למקום האחרון, שהיא מבינה את הנזק הנורא לכלכלת ישראל ולאזרחי ישראל של הניהול הבלתי אחראי של כלכלת המדינה. היא עכשיו מבינה מה קורה שנותנים לבלורית לנהל את הכלכלה הלאומית. זה מה שקורה, רבותיי, שנותנים לבלורית לנהל את הכלכלה הלאומית. והגיע הזמן שאזרחי ישראל יבינו שבשני התחומים המרכזיים של חיינו, של ניהול המדינה, תחום הביטחון הלאומי ותחום הכלכלה הלאומית, אי אפשר להפקידם אלא בידי אלה שיש להם אחריות, רצינות וניסיון. אי אפשר להפקידם בידי הבלורית. אנחנו עוברים בינתיים להצבעה על הצעת חוק להתפזרות הכנסת ה-19, תשע"ג 2013, של חברת הכנסת זהבה גלאון וקבוצת חברי כנסת, קריאה טרומית. מי בעד? מי נגד? נא... בעד 84, אין... הלו! מה זה?